אוקיי, קודם כל אני אציג את הבעיה, ואז אני אציג... ואחר כך תציג את הפתרון. את השאלה. אחרי הבעיה יש עוד שאלה? אז נתחיל בשאלה. הבעיה היא שמהאימונים שעשיתי למתאמנים, באיזשהו שלב קורה משהו משותף, אני מגיע למצב שאני מרגיש תקוע. והיום אני מרגיש תקוע בכלל גם בדרך שבה אני רוצה להתפתח בכיוון הזה. והסיבה שאני מרגיש בגלל התקוע זה שמצד אחד אני עובד עם אנשים על הרצון שלהם, איך להשיג את כל מיני דברים, ואז זה עבודה על הרצון שלהם, כשתוך כדי זה יש לי את החשיבה והבנה שבעצם הרצון בכלל לא בשליטה שלי, שלהם. אז כאילו מה יוצא שאני בעצם פול גז בניוטר, אבל מה אני עובד איתם? זאת השנה. איפה סתמת את עצמך? למרות שלא סתמת את עצמך. אבל אם לא תבין איפה סתמת, לא תבין למה לא סתמת. איפה סתמת את עצמך? אמרת דבר מפוכו בשאלה. ראינו מה הוא שואל? הוא יש לו מתאמנים, הוא יש לו מתאמנים, והוא כל הוא מאמן. נגיד הורי מאמן את הילדים, הוא שלמתים לכולם, והוא מדבר איתו על הרצון, תרצה, אל תרצה, כן תרצה, והוא אומר, והוא יודע שהרצון של הבן אדם לא משליט אותו בכלל. אז הוא שואל את עצמו, אז מה השאלה? אז מה השאלה? איך אני יוצא מזה? איך אני מצליח? איך אני מצליח לאמן? עכשיו איפה אתה סותר את עצמך בשאלה עצמה? שאתה מנסה לצאת מזה. איפה אתה סותר את עצמך בשאלה עצמה? זה שהוא לחשש זה לא אומר שזה נכון. שלי יש רצון. לא יודע, מה... מאוד פשוט, אתה בטוח ש... אתה בטוח... בוא נגיד שכן. אתה בטוח... מה אתה חושב? אתה לא בטוח בשום דבר. אבל מה נראה לך יותר הגיוני? שהרצון של האדם לא בשליטתו? זה מה שאתה אומר בעצם. זה מה שאמרת לפחות, נכון? זה מה שאמרת? אמרתי שיש שני... יש לי שתי... שני כוחות, אחד... שני מחשבות. שתי מחשבות. מחשבה אחת שהרצון אפשר, זה משהו שאפשר לעבוד איתו. עובדה, אני רוצה, יכול לרצות, רוצה... מגדיל רצון, מקטין רצון, ומקביל... ידיעה שהרצון לא בשליטתו. אז אם אתה יודע שהרצון הוא בשליטתו, אז גם הרצון שלך לא בשליטתך. נכון. אז מה השאלה, למה אתה עושה משהו? זה לא בשליטתך, לא? כן, אוקיי. אז מה אתה רוצה? את הסתירה. אז מה, אתה סותר את עצמך בעצם? נכון. מה הבנת, למה אתה סותר את עצמך? כי בזמן שאני רוצה... אתה עכשיו שואל שאלה, אתה סותר את עצמך. לא בשליטתי. נכון, כי כשאתה אומר ללקוח... תרצה, אל תרצה, כן תרצה, לא תרצה, מה תרצה? למה אתה עושה את זה? כי זה מה שאתה רוצה לעשות. נכון. למה אתה רוצה לעשות את זה? גם לא בשליטתך. נכון. אז מה השאלה? אז אני לא בשליטתי, הם לא בשליטתם. נכון. אז למה אתה שואל את זה בכל זאת? יש לך בג. בג. יפה, גם עכשיו מה שעוד לא הבנת. אז לא הבנתי. כי גם עכשיו אתה שואל את זה לא בשליטתך. אין לך ברכה. חייב לשאול את זה. מה נכון? אני חייב לשאול את זה. טוב, אוקיי, הבנו. מה הבנו? אמרת, רצון לא בשליטתך. אז גם מה שאתה עושה זה לא בשליטתך, וזהו. אז איך אתה שואל מישהו שהרצון לא בשליטתו עם גולבים? כי מצד אחד הרצון, יש לו רצון... גם הרצון שלי לא בשליטתי. זה שמי לא. לא, אבל כאילו מה הוא יענה לך, מה הוא יכול להפעיל? מה אתה רוצה? מה אני רוצה? כן, מה שאלת? מה אתה, שיש לך שאלה עכשיו? כן, אני רוצה למצוא דרך שתאפשר לי. אי אפשר, זה לא, רצון לא בשליטתך, זה מה יש, אתה חייב לעשות. לא משנה מה אני אגיד לך, זה לא משנה, בסוף אתה תעשה את מה שאתה רוצה, נכון? הרצון שלך לא בשליטתך, נכון? חבל על הזמן. למה אתה אומר, תעשה מה שאתה רוצה ולא תתן צעת לרצון שלו לברך? הרצון שלי לא בשליטתי, זה מה שאני רוצה להגיד לך. בוא נזרום על השאנר הזה עכשיו, בוא נלך על אותו כיוון. למה אתה לא מסכים איתי להפקיד את זה? זה פעם אחרת. זה לא הכל אחרת. הצד שהרצון לא בשליטתי, אז... איזה צד? מהמקום? יש צד? שמה? כן. זה צד? כי אמרתי שיש שתי מחשבות מהמחשבה, אז אני אדייק. אמרתי קודם שיש לי שתי מחשבות. אחת שאני יכול לעבוד עם הרצונות. אתה רוצה לדעת האמת? אני אסביר לך בדיוק מה אמרת.
לרשום לי מה אמרת לפני שאני אשכח. אוקיי, אז בוא ננסה להיזכר מה אמרת. אמרת שמצד אחד תאמר להם לעבוד עם רצונות, אבל אתה יודע, אמרת יודע, שבכלל, רצון לא בשליטת האדם, ואחר כך החלפת את זה ל... תתרכז טוב טוב, רק כך תקשיב, תראה איך אתה... אחר כך החלפת את זה ל... יש לי שני צדדים, לא עכשיו, כבר קודם הבאת את השני צדדים, ואז אמרת, צד אחד, אתה חושב שהרצון... כי אתה ראית שאתה בפרדוקס, אז אמרת, טוב, אז בוא נגיד ששני צדדים. אז אמרת, צד אחד, אתה חושב שהרצון כן בשליטתו של האדם, ואז אתה תמכת את זה בראייה. אתה אמרת, כי, כאילו, מי אמר, אתה אמרת לעצמך, גם מי אמר שזה מה שאני חושב, אז אמרת, כי אני אומר להם לעבוד עם הרצונות. כאילו, אתה לא אמרת, כי משהו מסוים, אתה כאילו אמרת, אני חושב שהרצון בשליטת האדם, ואז אתה הוספת ואמרת, כי זה מה שאני מסביר להם. כאילו, אתה אמרת, כי זה מה שאני מסביר להם. תן לי לרשום את זה, כי זה מה שמסביר. ואז אמרת, אבל אני יודע ההפך. אבל יודע ההפך. ועכשיו אתה עוד פעם מסתייג עוד קצת, ואתה אומר שתי מחשבות. תסתכלו על המהלך. הוא התחיל ב... וזה מתועד. אבל תשימו לב לדקויות. הוא התחיל בהצגת עובדות. הוא אמר, תראה, מצד אחד, אני אומר ללקוחות שלי, לסיפור של לעבוד עם הרצונות. נכון. תרצה יותר, תרצה פחות, אל תרצה, כן תרצה, מה אתה רוצה, בוא נבדוק מה אתה רוצה. נכון. כל הסיפור כאלה. ומצד שני. ומצד שני, אתה אמרת, אבל אני יודע... שהרצון של האדם הוא בכלל לא בשליטתו. משהו כזה, אוקיי? אתה הוספת את המילה בכלל, ואמרת את המילה יודע. אוקיי, לא בטוח לגבי בכלל, אבל נגיד שאמרתי בכלל. אני אומר לך רק מה אמרת. אוקיי. עובדתי. אמר, לא משנה, אמרת יודע ובכלל. עכשיו, אחר כך אתה קראת שאתה... אוקיי, אתה יודע על זה, אז מה אתה רוצה? אז אתה אמרת ככה, אמרת... אתה אמרת, יש פה שתי מחשבות, אתה פתאום הגדרת את זה... כשתי מחשבות. קודם אתה הגדרת את זה כעובדה. עובדה היא שאני מסביר להם. לא, אבל גם יש שני צדדים. היו שני צדדים של קונפליקט, אבל אתה לא התייחסת לשניהם כאל מחשבות. אתה כאילו אמרת, יש מציאות ויש מה אני מבין. אוקיי. רגע, אני מנסה להסביר לך את המהלך מה עבר אצלך בראש. המטרה פה, לא רק לתת לך תשובה, גם פה זה לנתח את התהליך השכלי שעבר עליך. אתה בהתחלה אמרת ככה, אני עושה משהו ומבין אחרת. זה מה שאמרת. אחר כך אתה חזרת בך, קצת, אמרת, לא אמרת אני עושה משהו שאני מבין אחרת, אמרת אני מבין שני דברים, ופעם אני פועל ככה, אבל אני מבין אחרת. כאילו בהתחלה, שהצגת את הדברים, אמרת שאתה עובד מול הלקוחות עם הרצונות, אתה לא הצגת את זה כאופציה מחשבתית, אתה הצגת את זה כעובדה, שאתה בכלל לא מזדהה איתה. אחר כך הוא אמר שהוא חושב, הוא אמר זה רק שתי מחשבות, ואז הוא אמר, פירה, מצד אחד אני חושב שהרצון בשליטתו של האדם, כי, מה הוא הוסיף? כי זה מה שאני עובד איתם, עם הלקוחות. שזה בעצם לא אומר כלום בעצם. מה זה, אני חושב את זה כי אני עובד איתם? זה כאילו עונה לשאלה אחרת, זה כאילו אומר, כן, לא יכול להיות שלא הייתי חושב את זה, לא כאילו... כי אם אני לא חושב ככה, אז למה אני עובד איתם? אם אני עובד איתם, אז כנראה שאני חושב את זה. שלא ייצור לא כתב קונפליט. לא, כי אני ציפיתי ממנו שהגיד, תראה, מצד אחד אני חושב שיש בחירה כי אני אלוהים, מצד שאני חושב שאין בחירה כי אני לא אלוהים. דוגמה, זה הגיוני. אבל הוא הביא חיזוק למחשבה שאומרת, הרצון בשליטתו של האדם, הבאת את החיזוק לא מתוך איזה טיעון שכלי, מתוך כי זה מה שאני עושה. עכשיו, איזה טענה זאת? אני חושב שהשם סמים זה טוב, כן, אם השם סמים. כאילו, זה אומר שאתה חושב שזה טוב? לא, זאת הייתה הכוונה שלי בקי. בקי התכוונתי כי ראיתי דברים שקורים בפועל. שאני עובד עם האנשים, ואני רואה את השינויים קורים, ואני רואה את הרצון שלהם משתנה. ואז... רק תקשיב טוב טוב לניסוח שלך. אוקיי. אחר כך, ובכל זאת אמרת, אבל אני יודע, המילה יודע היא יותר חזקה מהתיאורים שלפני כן. יש, אבל אני יודע. אוקיי. אני יודע הרבה יותר חזק. עכשיו שקלטת שבעצם אין שאלה,
אוקיי, אם אתה יודע שהרצון שלך הוא בשבילך, אז מה אתה רוצה? ועכשיו אתה כבר חייב לתת, כדי שתהיה שאלה, אתה חייב עכשיו לתת את אותו משקל לשתי הידיעות. כאילו מספיק שאתה תגיד לי שאתה בטוח יותר שאין בחירה, אז אני אגיד לך, אז מה אתה רוצה? אין בחירה. לכן כדי להישאר על השאלה, אתה צריך, אתה לא יכול להגיד על המילה הזאת יודע, אבל זה אתה לא יכול להגיד, אתה צריך או על שני מי יודע, או על שני חושב ש, אתה לא יכול לחזק אחד יותר מהשני. בשביל ששתה השאלה. כן, אבל תשימו לב בניסוחים, איך הוא בנה את זה, בהתחלה זה יש עובדה ויש מה אני יודע, אחר כך הוא אמר, זה רק שתי מחשבות, הוא לא התחיל בשתי מחשבות, הוא התחיל בלי אני עושה ככה וחושב ככה, ויודע ש. אחר כך הוא אמר, זה שתי מחשבות, ואז הוא אמר משהו כי, אבל אני יודע, ועכשיו הוא עובר עוד פעם, אתה רואה אתה כאילו מתחיל לעשות השתוות, להגיד לא, זה צד אחד וזה צד אחד. אוקיי, אז מה השאלה, מה התחלה? אוקיי. אבל מה הקטע? למה הוא עשה את זה? אז אני עכשיו... אתה תכף תראה, אתה... זה סמן שבתוכו. אה? כדי להדל את סמן שבתוכו, הוא עשה... לא, כי אם הוא היה נשאר לי על אני עושה ככה, אבל אני יודע שככה, אז אין שאלה, אם זה מה שאתה יודע, שאין לך בחירה, אז מה אתה רוצה? אתה גם פועל בלי בחירה. ואז הוא אומר, ואז הוא לא... הוא, שזה גם מתועד, לא היה נעים לו שאנחנו מגיעים לאין לך בחירה. אז מה אם זה לא פותר לך? אבל אין לך בחירה, מה אתה רוצה? היה שלב בשיחה, שאמרתי, לא טוב, אין לך בחירה. לא, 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 אבל מה עם השאלה שלי? אוקיי, אז הוא צריך לסדר את השאלה מחדש. אז הוא לא יכול להגיד, תראה, אין לי בחירה. אז הוא צריך להגיד, יש לי בחירה. כי פתאום... כי הוא צריך תשובה, כי הוא לא מאמין למה שהוא אומר. הוא אומר, אני יודע שאין לי בחירה. אני יודע, להגיד, אני יודע שהרצון לא בשליטתי, זה כמו להגיד, אני יודע שאין לי בחירה. אבל אם אתה יודע שאין לך בחירה, אז מה אתה רוצה? אוקיי, אז מההתחלה תשאל. אתה רוצה לשאול שאלה? אז אני יודע שאין לי בחירה, או חושב שאין לי בחירה. הייתם, הוא היה צריך להגיד חושב, כי אני יודע, אי אפשר להגיד אני יודע הפוך. אתה יודע ואתה יודע הפוך, אם אתה יודע אז מה אתה רוצה. אז הוא אומר, אני חושב, ואני חושב, אפשר להלביש ההפך. חושב יותר חלש מי יודע, אוקיי, אז אני חושב, אז מה השאלה? מההתחלה, עכשיו תתחיל שאלה חדשה. אוקיי. משהו לא קולט, שלא משנה מה הוא יגיד אין שאלה. אוקיי. שזה יפה. אם תעבוד מסודר, תראה שאין שאלה. אם ככה אין שאלה, ואם ככה אין שאלה. אז אוקיי, אני נשאר עם היודע. על מה אני מסתכל שזה? יעקב, בלי. תודעת מאיפה הוא הגיע, לפי הנעליים. אוקיי. אני נשאר עם היודע. אני יודע שאין בחירה, ואני יודע שיש בחירה. אוקיי, אז מה השאלה? ויש לי דיסוננס. באיך לעבוד עם זה? מצד שיש לך בחירה אין שאלה, אבל מצד שאין לך בחירה גם אין שאלה. מצד שאין לך בחירה אין שאלה, נכון? מצד שאין לי בחירה? אז אין שאלה. כן. מצד שיש לך בחירה? יש לי הרבה שאלות. למה? אין מה שאלות, אם יש לך בחירה, אז מה השאלה? יש לך בחירה, ואתה אומר ללקוח, תרצה ככה, כי יש לך בחירה. מצד שיש בחירה אתה עושה פעולה הגיונית, מצד שאין בחירה, זה אין שאלה שאתה עושה פעולה לא הגיונית. מצד שאין בחירה, אז אין שאלה איזה שאתה עושה פעולה לא הגיונית. מצד שיש בחירה, הפעולה שלך הגיונית. השאלה היא מה היה קורה? השאלה היא מה היה קורה אם הוא היה אומר אוקיי, אז מה השאלה שלך בעצם? לכאורה, זה השאלה. מה אני עושה עכשיו? אז זה מה אתה עושה? אני אתן לך. מה זה מה אתה עושה? מה אתה חושב? שיש בחירה או שאין בחירה? אם אין בחירה אין שאלה, ואם יש בחירה גם אין שאלה. אם יש בחירה, אז מה שאתה עושה זה הגיוני. אם זה בסירובים. אז אתה חושב שאין בחירה. אני חושב שאין בחירה, אז אין שאלה. אתה חושב שיש בחירה גם אין שאלה. לא הבנת למה אתה שם. אני מבין מה אתה אומר, אני לא רואה איזה פותר לי את הבעיה. מה הבעיה? שאני לא יודע באיזה סרטית תגיע לבחור בעבודה שאני עובד עם ה... לפי מה שאתה מרגיש באותו רגע. אם באותו רגע אתה מרגיש שאין בחירה, אז זה לא משנה מה אתה עושה. אם אתה מרגיש שיש בחירה,
אז אתה פה משפל, אתה יודע, כן, אתה מה השאלה? יש לו שאלה אחרת שהוא רוצה לשאול. אתה רוצה לשאול שאלה אחרת. לא, אבל זה לא מה שהוא שאל. זה לא מה שמציק לו. הוא אמר שהוא לא יודע מה לעשות עם הלקוחות, כי איתם אתה משחק אסטרטגיה, אני מולך, משחק אסטרטגיה של יש בחירה. אבל בו זמנית יכול להיות שאני חושב שאין בחירה בכלל. אז אמרתי גם שזה משפיע, מאיפה אמרתי את זה, על כל האסטרטגיות שאני זוכר לי פעם על מה אני מתיימר. אם בשעה 9 אתה חושב שאין לך בחירה. אללה. סגור את הדלת בבקשה. אם בשעה 9 אתה חושב שאין לך בחירה, אז אין שאלה. אם בשעה 9 אתה חושב שיש לך בחירה, גם אין שאלה. נכון או לא נכון? מי אתה בלבד? נכון, כן. אז מה השאלה? אין שאלה כרגע. איזה לך שאלה? כרגע. עכשיו, כשאני שאלתי אותו, אז מה השאלה? הוא אמר, לא יודע. אז אין לי שאלה. מה זה אומר? שיש לו שאלה. וכשאמרתי לו, אז מה השאלה? אם לא הייתה לו שאלה, הייתה אומר, אין לי שאלה. אבל הוא לא אמר, אין לי שאלה. אמרתי לו, מה השאלה? אמר, לא יודע. אז אין לי שאלה. מה אתה מתבדל? כן, אין לי שאלה. מה אתה? שאם אין לי שאלה, אז אני אומר, אין לי שאלה, אבל אני לא אמרתי, אין לי שאלה, אמרתי, לא יודע. ואז אמרת, אז... נכון. זאת אומרת שיש שאלה. אתה לא יודע להגיד אותה, זאת אומרת, טוב, טוב, אין לי שאלה, כי אני לא יודע איך להסביר. אני לא יודע לשאול אותך. אז אני אסביר לך מה השאלה שלך. יש לך שאלה אחרת. מי יודע מה השאלה שלו? השאלה שלי זה ששם יהיה סיבור. כן, נכון. מי יודע מה השאלה שלו? אתה רוצה להיכנס? אז מה מציק לו לכאורה? אין פה שום שאלה. אז מה מציק לו? אני חושב. כל כך הרבה זמן לחשוב. מציק לו שהוא לא... אני חושבת שהמקום שלה, המקום שהוא מביא את הבחירה, יכולה להשפיע על הדרך שהוא יכול להעביר את ה... שיטה של הטיפ. זאת אומרת, ההבנה שלו את המושג בחירה, זה מה שמכריע פה את האופן שהוא בו יראה איך הוא מעביר את המסר גם למטופלים. למה? אבל אם הוא חושב שאין לו בחירה, אז לא משנה לו מה הוא עושה. ואם הוא חושב שיש לו, אז הוא פועל לפי היש לו. זהו, הוא לא יודע אם יש לו אין לו. מה זה משנה? בעצם יש לו וגם אין לו. כל הזמן. אולי שואל לפי מה... הוא מניח שאין. לא, אין לו שאלה. מול הלקוחות הוא פועל ביש בחירה. הוא מניח שיש הבדל, ואין יש בחירה לבחירה. אבל יש הבדל, מה אין הבדל? הוא חושב שרק יש הבדל. אז הוא מניח שיש הבדל, יש הבדל. נכון. אז הוא מניח שיש הבדל. שאלה שלו היא מאוד פשוטה, מאוד פשוטה, יותר פשוטה מה שזה נדמה. מה שמציק לך זה מאוד פשוט, שאתה יושב עם לקוחות, מתוך זה שאתה חושב שיש בחירה, ותוך כדי זה שאתה חושב שיש בחירה, תוך כדי זה הלב שלך לא שואל מה שאתה עושה, כי אתה בספק אם יש בחירה או אין בחירה. זאת אומרת, אתה לא מצליח להתמסר לטיפול ולהגיד לו, תקשיב, תרצה ככה, כי תוך כדי שאתה אומר לו, תרצה ככה, יש לך בראש, רגע, אבל אין לו בחירה. אני לא בטוח שיש לו בחירה. זאת אומרת, בזמן אמת, תוך כדי שאתה כאילו אוכל, אתה לא רוצה לאכול. נכון, בן אדם אוכל תוך כדי דיאטה. נכון, זה מה שאתה אומר. זה לא מהות השאלה שלך. לא, אבל אני לא רואה את ההבדל בין מה שאתה אומר למה שהצגתי את זה בהתחלה. אני לא תופס עוד את ההבדל. אתה הצגת את זה, אמרתי. אתה הצגת את זה כי פעם אני חושב שיש, פעם אני חושב ש... אז אני אומר לך, אם פעם אתה חושב שפעם אתה חושב שאין. אז אם אתה חושב שאין, אין שאלה. ואם אתה חושב שיש, אין שאלה. הקטע הוא אחרת. הקטע הוא שתוך כדי שאתה חושב שיש, יש לך ספק לגבי היש, ואז אתה לא יכול לעשות מה מלאה, כי יש לך ספק אם אתה... אוקיי, נכון. כן, פה אבל עשית איזה סוג של... קודם אני פירקתי לו את זה לשני רגעים של זמן. אני חושב שפה עשית אולי קצת... אולי קצת מניפולציה, אני אגיד את זה. לא, לא מניפולציה. זה לפני מניפולציה, קודם כל, מה עשיתי בכלל? אתה אמרת לו, יש בחירה, אמרת לו את זה, לקחת אותו למוחלט, ואז זה לשאלה. אין בחירה, גם כאלה מוחלט זה לשאלה. ואז פתאום לקחת אותו ליחסי. שיש את האפשרות ש... אצלך כל דבר שמשנה צורה זה נקרא מניפולציה? מה קשור למילה מניפולציה? לא, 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 במובן כאילו זה לא היה... לא, בשום מובן. המילה מניפולציה, תשמור אותה לזמנים מסוימים.
זה היה סוג של כאילו, פתאום דיברתי איתו מוחלט, פתאום דיברתי איתו יחסי. כל מי שעושה את המניפולציה, זה הוא עושה על עצמו מניפולציה, אוקיי? לא, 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 לא. אם כבר אני מסביר את המניפולציה שהוא עושה על עצמו. כמו קודם, אין לי שאלה. מה זה אין לי שאלה? מי אתה מרמה? אתה עושה מניפולציה, אתה אומר, אני לא יודע, אז אין לי שאלה. עוד פעם. מאוד פשוט. קודם, הבעיה הוצגה, תראה, אני פעם חושב שיש, פעם חושב שאין, ואני מתבלבל. זה השאלה, אם אתה חושב שאין, רגע, אני חושב שאין, אוקיי, אין שאלה. אני חושב שיש, אין שאלה. אבל עכשיו אני הצגתי את זה שבאותו רגע, כשאתה מדבר עם בן אדם, תוך כדי שאתה מדבר איתו ואתה אומר לו, תרצה בלב שלך, אתה לא שלם עם המילה עצמה. כי בלב שלך באותו רגע אתה אומר, רגע, אבל אין לו בחירה, אבל מה אני רוצה? נכון. עכשיו, מה הפתרון? תראה, אולי לא. אז מה הפתרון? אני סוף לא נסעתי את עצמי, בכוונה שלי, זאת הכוונה שלי הייתה מהמשפט הראשון שאמרתי. אני יודע שזאת הייתה הכוונה, אבל אתה צריך לדעת לנסח את השאלות, כי אז יהיה לך סדר בראש מה אתה רוצה. אוקיי. כל אחד בסוף שהוא מגיע לסוף, הוא אומר, כן, לזה התכוונתי בהתחלה. תודה רבה, אבל השאלה אם הבנת שזה התכוון לזה בהתחלה. אוקיי. עכשיו תסתכל. עכשיו, מה בעצם, איך חזרה השאלה לשולחן? כי אמרתי לו שזה באותו רגע, נכון? ככה חזרנו את השאלה לשולחן, נכון? אבל זה לא האמת, כי אי אפשר באותו רגע. בתוך שנייה אחת יש לך שתי מחשבות. אבל זה אף פעם לא בו זמנית. נכון, בסירובין גם, אמרנו... בסדר, אז אם אתה חושב שיש את זה, אם אתה חושב שאין את זה. אוקיי. אז עוד פעם אין שאלה. תקשיב, אני אתן לך תשובה אחרת. אם נאמר שזה אחד אחרי השני, אין שאלה. אם נאמר שזה אחד בתוך השני, אז אתה פשוט צריך להבין ששום דבר לא מושלם. שתי תשובות. אם המחשבה היא אחת אחרי השנייה, פעם אני חושב שיש בחירה, פעם אני חושב שאין בחירה. כשאתה חושב שיש בחירה, תפעל לפי מה שאתה חושב. כשאתה חושב ש... תפעל לפי נפלא. עכשיו, אם נאמר שהיש ואין לי בו זמנית, זה בעצם אומר שהיש לא מושלם ואין לא מושלם. זאת אומרת, כשאין לי בחירה, אני לא יכול להזדהות עם זה כי אני חווה שיש. כשיש, אני לא יכול להזדהות עם זה כי אני חווה שאין. ולכן בעצם, כי מה היה השכל הראשון? יש בחירה או אין בחירה, יש או אין, רק יש, רק אין. אז אין בעיה, כשרק יש בחירה אין שאלה, כשרק אין בחירה אין שאלה. עכשיו אנחנו אומרים, לא, יש בבחירה ביחד, איך אני מצליח להכיל את הקונפליקט הזה? תשובה, נכון, זה קונפליקט, אין לזה פתרון, יש חיסרון. המציאות לא מושלמת וזה, זה המציאות. נכון, האמת היא שאתה בקונפליקט, אין לזה פתרון. אז איך הוא אמור להתייחס ל... כלום, אתה, נכון, זה לא מושלם. מה אתה עושה היום בעבודה? מה אתה עובד? אתה יכול להמציא משהו אחר. מה, מה זה אני אגב? אתה עובד בחנות של... מה אתה עושה שם? מחירות. אתה מרוצה מזה? כן, זה לא. יפה. גם בעבודה הזאת. כן, בעבודה. יפה, זה הכל. אה? כן. גם פה עכשיו אני מרוצה כן, זה לא. נכון. יפה. נו, בסדר, ככה זה. מה ציפית? אמרת, אני בא, אני יפה, ואז שם אני אהיה מרוצה. הנה, עכשיו גילית שגם לתת אימון לאנשים, גם בזה אתה לא יכול להיות מרוצה. גם וגם. אלה אם כן. אז אני לא, גם בזה אני לא מרוצה. גם עם זה אני לא מרוצה. אז יש עוד מה שאתה מרוצה. ובכל זאת אני עושה את זה, ולא דבר אחר. נכון. כי אתה יותר מרוצה מהלא מרוצה לזה, אני רוצה לעשות את זה ולא דבר אחר. נכון, נכון, נכון. למה? כי יש לך פה תועלת נוספת או משהו נוסף. תסתכל, אלה אם כן, תצליח לעשות סדר לעצמך בראש, תהיה סגור על האם יש בחירה או אין בחירה או אין הבדל או יש הבדל או תגיע לאיזה מסקנה, תצמד אליה, ואז אם אתה בטוח במשהו אז אין שאלה. איך להצמד? זאת השאלות השאלות. כשתהיה בטוח לא תצטרך להצמד. אתה מבין מה אני אומר? אתה אומר שכדי להיות בטוח אני צריך להצמד. לא. תמחקת להצמד, אל תצמד זה לא יעבוד לך. תהיה בטוח. תברר, רק שתהיה בטוח, וזהו. אני הראיתי לך בדו-שיח הזה משהו מעניין, שאם אתה בטוח במשהו, אז אין שאלה. איך להיות בטוח במשהו? רגע, קודם כל מה הבנת? שאם אתה בטוח במשהו, אין שאלה. אם אתה בטוח שיש בחירה, אין שאלה, אתה בטוח שאין בחירה, אין שאלה. כן, אוקיי. או אם אתה מספיק משוגע, לחשוב שאין הבדל ביניהם. גם אין שאלה, או שיש הרבה שאלות. אוקיי? אבל בעיקרון, אם יש, אין שאלה, אם אין, אין שאלה. אם אני אלוהים, אין לא משנה לי מה אני עושה, ואם אני לא אלוהים, גם לא משנה לי מה אני עושה. אם אלוהים מפעיל אותי, אז מה זה משנה מה אני עושה? אני לא מחליט. ואם אני אלוהים מפעיל את כולם, אז גם כן אני מחליט מה אני רוצה, מי יגיד לי מה לעשות.
הבעיה היא שאתה אומר, אני גם שולט, גם לא שולט כל הסיפור. לכן, מה שזה בעצם דוחף אותך, הקונפליקט הזה, לברר יותר טוב את נושא הבחירה, מה האמת? ואיך אני בודק את זה? על עצמך. בודק, אם אתה חושב שלך יש בחירה או לא. על מי לדבר? על איך אני בודק? אתה שואל את עצמך, מה זה בחירה? מי אמר שיש בחירה? יש לך פרק בספר, יש לך הרצאות באתר. יש לך, לדעתי, אתר שלם שמדבר על בחירה חופשית. נכון. הוקם באתר, תכתוב בחירה חופשית. באתר שלי זה יעביר אותך לאתר שלם שמתעסק רק בנושא של בחירה חופשית. שפצח את הנושא. כשאני מדבר איתך לדוגמה, מבית מסוים אני חושב שיש לך בחירה, מבית מסוים אני חושב שאין לך, מבית אחר זה לא משנה לי, מבית אחר זה מאוד משנה לי, זה גם טוב, זה גם רע, זה כל הסיפורים. כל אפשר להיות נכונות. ושגויות. הבנו? הבנת? ככה, ככה, גם וגם.